אבל כמו שהבטחנו, פותחים עם מר צביק, גלעד צביק, כתב דסק התחקירים. אתמול הבאת לנו סיפור על חלוקת הג'ובים של השר לשעבר, היום סגן השר, מתן כהנא. כן, סיפרנו על חלוקת הג'וב. כן. לגזבר לשעבר בן ציון ארביב, שהוא גם נטבע יחד עם בנט ושקט ואורבך בכל פרשת כספי הבית היהודי. בוא נגיד שאם יחליטו לקדם את התביעה, יכול להיות שאולי יש לו דברים על בנט, ומה שנקרא סדרו תפקיד. למקרה ש... אנחנו טועים על ההקשר הזה שאותו אדם מקבל שני תפקידים וכולי. אנחנו טועים, המשפטנים פחות טועים, זה פחות מעניין אותם. אנחנו יודעים שבמדינת ישראל אכיפה בררנית היא לא רק רשע, היא גם הכלל. היוצא מן הכלל זה אכיפה לא בררנית. היענות חריגה. כן. והיום בעצם נראה שמדובר בתופעה רחבה יותר. בעצם יש פה איזשהו מצעד ג'ובים שמתן כהנא כשר שר לשירותי דת, שר הדתות לשעבר, חילק לאנשי הבית היהודי. נזכיר, הבית היהודי זה המפלגה שבה בנט עמד בראשה בין 2013 ל-2018. כל העניין של הכספים, כל העניין של המיליונים הנעלמים זה משם. עכשיו, אם נראה את השקופית, נראה במי מדובר. זה איזשהו מדגם מייצג של ארבעה אנשים. נתחיל באופיר טוויל. הוא מונה ממש לאחרונה לראש המועצה הדתית בהוד השרון. עד ממש לפני התפקיד האחרון הוא היה מזכיר הבית היהודי. כלומר, הוא היה בסוד העניינים, הוא עבד מאוד קרוב לגזבר בן ציון ארביב. אם באמת היו דברים בגו, מה שדיברנו על ענייני כספים, הוא כנראה יודע. והוא היה עוזרו של ניר אורבך כמנכ״ל. יעל בן שלמה מונתה לראש המועצה הדתית במזכרת בתיה. בייעוץ המשפטי של משרד לשירותי דת טענו שהיא לא קשורה לבית היהודי. התברר שכן, אבל עדיין היא אושרה. הכל בסדר. ליאור פרישמן מונה לראש המועצה הדתית ברחובות, הוא היה חבר מרכז הבית היהודי, כנראה זה ההכשרה שלו לתפקיד. והבחור הכי מעניין, בחור בשם עמיחי סיבוני, לא, הוא קיבל שני תפקידים, הוא גם ראש המועצה הדתית במרחבים, והוא גם חבר דירקטוריון קק"ל. מה הוא עשה בעבר? הוא היה יועצו לשעבר של בנט כשר הכלכלה ושר החינוך. עכשיו תגיד, רגע, אבל יש פה איזשהו זיקה, נכון? אז לא, לא. לפי הייעוץ המשפטי, בגלל שעבר זמן, אז הזיקה היא ברף הנמוך, ולכן הוא לא צריך להוכיח יותר מדי כישורים מיוחדים. מה שכן, אם נוכל להראות פוסט שאלה בנט עם אותו עמיחי סיבוני רק ממרץ האחרון, כלומר הם עדיין בקשר. כאילו זה תמונה וזה, יש איזושהי... יש, והוא אומר, העוזר שלי לשעבר, בכל זאת יש איזושהי זיקה, לא מבחינת משרד המשפטים, והוא בעצם היה, טענו הרי, הוא גם היה איש הבית היהודי, אבל בייעוץ המשפטי אמרו שהוא לא היה פעיל במוסד של המפלגה, כלומר הוא לא ממש גורם משמעותי, אבל אם נראה, זה לא בדיוק נכון, אם אפשר להראות את הקטע וידאו של סיבוני. בבקשה, הקטע וידאו של מר סיבוני. אתם מסתובבים עם סגן השר, עם שרים, הממשלה, בכנסת, זה רגע אמור שיכול להיות לך, יכול להיות. מה שאנחנו רואים פה, שהוא היה יושב ראש הבית היהודי באשקלון. זה נשמע לי די בכיר. זה די בכיר. די פעיל במוסד של מפלגה. מדהים איך שמצד אחד אתה יכול לקחת אחד, אז סיפור סחי הנגבי והמינויים של חברי כל מיני נהגים, עזרו מזה משפט ענק, אתה יודע, אל קפון, ופה אתה יודע, פה אתה יודע שהכל יעבור, הכל חלק. רגע, לא הגענו לפאנץ'. יש לו פאנץ', זה, כי חשבתי זה, אתה יודע, זה הכנה. כבר סבתי כמעט. זה הכנה, עכשיו הפאנץ', בעצם תגיד. עכשיו הסטייק. איך אישרו את כל הקונסטרוקציה הזו, נכון? אז אם אפשר להעלות את השקופית מתוך התשובה של משרד לשירותי דת לחבר הכנסת משה ארבל מש"ס. כן. שים לב לזה, בינואר 2021, והם מכירים בזה, כן. בעצם נחתם ההסכם בין חגית משה והבית היהודי לבין ימינה, הסכם משותף, הבית היהודי לא רצה, מעבירים את התמיכה לימינה. אוקיי, עכשיו, מה שמעניין, קודם כל ינואר 2021 זה אומר שנה וקצת, כלומר זה זיקה, זה זמן יחסית קצר, ככל שהזמן קצר יותר, הזיקה חזקה יותר, וככה גדל הסיכוי לפסילת המינוי. כן. אז אתה אומר, מה עשו? איך פתרו את העניין הזה? פשוט פתרו. מאוד. אם אפשר שוב פעם להעלות את השקופית, נראה שהניתוק של הזיקה, לפי המשרד לשירותי דת, הוא במאי 2020, שמונה חודשים איך, קודם לכן. זה מעניין, נכון? איך יכול להיות? הם חתמו על הסכם משותף, אבל מועד ניתוק הזיקה יהיה מאי 20. מעניין. הם חתמו בינואר 20, הם הלכו לאחור. הם הלכו. הם יש לכם מסע בזמן. זהו, אני לא ידעתי שבמשרד המשפטים יש להם מנהרת זמן.
תום ודאג, טוני ודאג, שאנחנו גדלנו עלינו כולם, הם, מה שקרה זה, אתה לא יודע, אבל הם עברו מהנאסה, הם עברו למשרד המשפטים, והם יכולים לנוע בזמן. בחוזה ולסדר את הדברים, זה, יכול להיות שזה כן, הסיבה. כן, זה אולי היה הסכם לא ליבתי, יכול כן. להיות, ואז הוא לא נחשב. אתה רואה? זה לא ליבתי. לא, אז בעצם, שאנשים יבינו מה המשמעות, שבעצם בגלל שלקחו את הזמן אחורה, מאי 2020, זה כבר שנתיים מהיום, אז אתה אומר זה זיקה, ואז הם מסבירים, זה כבר זיקה רחוקה. כן. כלומר, הם בנו איזו קונסטרוקציה מנותקת מהמציאות, בעצם החזירו את הזמן אחורה, בעצם ביטלו את המשמעות של ההסכם. עכשיו, בואו שנבין שיש בעצם טענות שגם כל המינויים האלה, כל המינויים הנוכחיים, זה כתוצאה מדיל בין חגית משה והבית היהודי לבין הימין, כלומר, דיל שריר וקיים מהיום, ועדיין פשוט מתעלמים לחלוטין, אומרים לא, הם כבר שנתיים מנותקים, באמת הזיה. זה לא הזיה. במדינה שבה אכיפה בררנית היא הכלל, והיוצא מן הכלל זה אכיפה, מה שיקרה ישרה כלפי כולם, אז זה באמת היה יכול להיות הזיה. אבל במדינה שלנו זה די, אני לא מתפלא. לא נפלתי מהכיסא כדי להבין שהמדינה לא רוצה לפעול בצורה כזו. ברור לי דבר אחד, אם הליכוד היה עושה מינויים כאלה, אז חליה לבפלה. היה פה מתקפה. כמובן, זה רק מראה לך שכל העניין המשפטי הוא כסות בעצם לקידום אג'נדה פוליטית. מי שמתאים לו, אז זורמים איתו. מי שלא מתאימים, אז שמים לו מניעה משפטית. אבל היא יצאה לחופשה עד הממשלה הבאה, מניעה משפטית. מניעה משפטית לא נמצאת. היא נופשת בקוסטריקה. רק על לא נשמע ואת... בספארי. למחבלים יש מניעה משפטית. לפעמים חוזרת מהחופשה. כן, אוקיי.